מסבירים חכמי הסוד שעם ישראל תמיד מושגח על ידי בורא עולם. נסתכל היום באטלס, נראה את גודלה של ישראל ביחס לכל הגושים של ארצות ערב מסביב, זה פשוט מבהיל. אנחנו חיים כאן בנס. מי שלא שם לב, מי שלא ראה אטלס לאחרונה, שווה לפתוח רק להבין באיזה נס אנחנו חיים. חיים כאן בנס. יש כאן השגחה מלמעלה של כבשה בין 70 זאבים. עם ישראל תמיד מושגח על ידי הקדוש ברוך הוא מעל הטבע. זה לא הגיוני שהעם הזה נרדף, מושמד, כל כך שונאים אותו, רוצים למחוק אותו, והוא עדיין שורד. מדינות ערב זה לא רק סוריה, ירדן. גם עיראק, תימן, ממש לראות את כל אדם יעמוד, יסתכל, לא תאמין למה שאתה רואה. אי אפשר להאמין, אנחנו חיים בכלל.